אנחנו עומדים בפרשת שמות, וגם מברך מהחודש, חודש שבט, שיודעים מה הייחודיות של חודש שבט בעיר כל התורה כולו. הקדוש ברוך הוא שמשה רבנו בעיר כל התורה בשבעים לשון. אז אנחנו צריכים להביא את הליקוט וחסידות אפילו בתוך העולם. כשיש שבעים לשונות, זה לא משנה איפה אתה נמצא, אתה נמצא שם כדי לעשות משהו בשביל הקדוש ברוך הוא ובשביל הנשמה. וזה מרומז בשם של הפרשה. השם של הפרשה זה שמויס. מה זה שמויס שייך לירידה בגולוס? יורד ירדנו. ירידה אחרי ירידה. ועוד יותר מזה, למה ראיס ולמה זה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מוישה אמס תירוסי אמס. למה ראיס ולמה זה? זה היה כמעט בלתי אפשרי. הנשמה, אז אם זה היה טובתו של פרי, הוא לא היה אומר להם, תבן אין ניתן להם, ושום דבר לא ניתן להם, איך הוא יכול להגיד את זה? איך הם יעבדו אם אין להם שום דבר עם מה לדבר איתו? לעבוד. אין לנו כוח על זה. אז למה ראיס למה זה? אז הירידה בגלות זה היה חשך כף ומחופל. למה? בגלל שמות. שמות. מה זה שמייס? שמייס מעלים על עצם הנשמה. שמייס זה עניין של הלם והסתר של עצם הנשמה. בגלל שהיה הלם שלעצם היה יכול להיות גלות. גילוי עצם אומר שאין גלות. זה גאולה. שהיחידה בגלוי זה גאולה. אבל כל כמה שההלם בעצם יכול לקרות שוב, מה שיהיה, רחמנא ליצלן. ואפילו דבר שזה בלי שכל. כלומר, איך הם יעבדו אם אין להם משהו, מה לעשות, והם לא יוכלו לבנות באותו מידה משקל. צריכים להיות עבדים בריאים. אז איך הוא עשה את זה בגלל העצם שהנשמה היה בהלם? איך מביאים שהעצם תהיה בגלוי לגלות את היחידה שבנפש? מה זה היחידה שבנפש? זה משיח. כתוב ואת יישא מה השם שואל ממך כי אם ליראס השם בלחס בדרכיו אתה מלסה זדרסי היא? יירא זה מלסה זדרסי היא? לא! בגלל מויש רבין שנמצא בתוכנו. אבל יכול להיות בהלם. אז צריכים לגלות את היחידה שבנפש. זה גם כן הידי שם. שם יש לו שתי עניינים. מעלים על העצם ומגלה את העצם. זה מוסיף חייס בן אדם שמישהו מתעפות קוראים,
קוראים בלחש לאוזן שלו את השם שלו, השם של הרבה, או המשפיע שלו, בעזרת השם הוא יהיה בגלוי. למה זה? בגלל זה מגלה את החיות שלו. אז רואים מכאן שהשם גם כן מגלה את החיות. זה על ידי חסידות. לומדים חסידות, מגלים את היחיד שבנפש. מתקשרים לידיעה בהקודש ברוך הוא. על ידי זה שאנחנו נגלה את היחידה, שבכל מצווה אתה תעשה את זה עם היחידה שלך. לא רק עם היד שלך, לא רק עם הרגל שלך, לא רק עם הלב שלך, עם כל הפנימיות, העצם שלך, נשתמש בעניין של מצוות. באותו דבר צריכים להראות על כל יהודי. דבר עם היצים ללב נכנסים על הלב, לגלות היחידה שלו, שזה לא משנה מה הרגש שלו, מה אם הוא כן רוצה, לא רוצה לעשות מצוות. לגלות את זה מדבר עם יצים ללב נכנסים על הלב. לגלות את העצם שלו, לעשות מצוות. אבל עיקר שנגלה את יחידה שבכל יהודי ויהיה את גלות של רבי מלך המשיח, יחידה הקלוליס, בגולה המיצס והשלי מתקת מיד מהמשנה, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילון ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילון ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילון ועד.